אתה מרוצה בסך הכל? כן, 10. טוב חברים, עוד התקנה דיגיטל קי XC60 2020. בואו נראה איך זה עובד. כשאני מתקרב לאוטו, האוטו נפתח. לא צריך לעשות כלום, אפילו המסך עוד נעול בטלפון, ואני יכול להניע. הנה הדיגיטל קי פרו. עכשיו אני אראה לכם עוד משהו שעשינו שהלקוח ביקש. בעצם אני מוריד את כל החלונות, סוגר את האוטו, מתרחק מהאוטו, וגם החלונות יעלו אוטומטי. לא נוגע בכלום, נסגר האוטו, מפתח לא פה, עובדים בלי מפתח בכלל, רק עם הטלפון. עכשיו אני אתקרב לאוטו, האוטו ייפתח, הבנתם כבר את הרעיון, מתרחק, שהוא נסגר. T8 היברידי, אתה מרוצה בסך הכל? כן, 10. קטלני, את האמת? אחלה שירות, אחלה. מעולה, מעולה. תודה רבה רבה. תודה. זהו. אם אתם גם רוצים להתחיל לעבוד בלי מפתחות, זה המוצר, חברים. עושה את החיים קלים ונוחים. וגם חוסך כסף.